דיברתי עם הילד שלי בן ה-10 אתמול, והוא אמר, אני לא מאמין שהמשטרה או הממשלה יעשו שימוש לא נכון בטביעות אצבע. הם בטח רק ישתמשו בזה לצורך הגנה כנגד פושעים. ואני מסנפט את הגישה הזאת. אבל כשאנחנו באים עם גישה כזאת, אנחנו צריכים להאמין לא רק לממשלה הנוכחית ולכנסת הנוכחית ולמשטרה הנוכחית, אנחנו צריכים להאמין גם לממשלה של עוד 10 שנים, והכנסת של עוד 10 שנים, ויכול להיות שחלקנו פחות תמימים מילד בן 10, ופחות מאמינים שהשימוש הוא רק שימוש לצרכים בעצם הגונים. המחקר שלי מדגים כמה בחירות אפשריות יש בקשר לפרטיות, וכמה פרטיות זה בעצם עניין שהציבור צריך להחליט עליו. והרגשה שלי היא שהציבור לא נחשף למידע האמיתי לגבי הסכנות לפרטיות שלו שיש במאגר הביומטרי, ושההחלטות שננקחות הן באמת נעשות באיזשהו מחטף, תוך כדי איזושהי הסתרה של מה באמת דרוש, ומה באמת אפשר להשיג בלי המאגר הביומטרי, ומה הסכנות לפרטיות במידה ויש את המאגר הביומטרי. יש פשעים שנעשים בבתים פרטיים, ויכול להיות שמבחינת המשטרה יכולה לבוא הצעה של בוא נשים מצלמות בתוך הבתים, בתוך חדרי השינה. אנשים שכל עוד לא יהיה שום מעשה פשע, אנחנו בכלל לא נסתכל על זה, אבל אנחנו נאגור את זה. השאלה היא למישהו שאין לו מה להסתיר, האם הוא יכול להסכים לזה, האם הוא צריך להסכים על זה. האם אתה צריך להסכים למצלמה בחדר השינה שלך, כי אולי זה יוכל לעזור למצוא פושעים בדיעבד. זו החלטה שצריכה לעשות בצורה מאוד מודעת, ואני חושב שבמקרה הזה של מצלמה בחדר השינה, הרבה אנשים התקוממו. מקרה של מידע ביומטרי הוא פחות מובן מאליו לאדם שפחות מכיר, אבל השימושים יכולים להיות שימושים שפוגעים בפרטיות במידה דומה. קבוצת האנשים שהתגייסה, פחות יותר להילחם בפתרון הנוכחי של המאגר הביומטרי, היא יוצאת דופן ביכולות שלה. המומחיות בארץ, בקריפטוגרפיה ובבטיחות, היא עצומה. וזו קבוצה של אנשים שאחד אחד באים ואומרים, לא, אפשר להשיג דברים בצורה אחרת, בצורה הרבה יותר בטוחה, ויש כמה פתרונות שמתגלגלים באוויר. אנחנו כולנו היינו מאוד שמחים לעזור בפתרון קונסטרוקטיבי אחר. כשאנשי אקדמיה לרוב די, אנחנו אמונים על לא להסכים אחד עם השני, וכאן יש הסכמה כל כך גורפת, השאלה היותר מעניינת זה איך קבוצה כזאת של אנשים שבאה כנגד המאגר, ועדיין השיירה עוברת. ההתעלמות הזאת הממשלתית מכל כך הרבה טיעונים מבוססים כנגד המאגר.